בוקר טוב, באתם פה לשוק, מאיפה אתם? פתח תקווה, מושב ירחיב. תספרו לי למה בעצם באתם לשוק, זה בשביל החוויה או בגלל יוקר המחיה שיש בארץ? לא, בשביל החוויה. ואת? אני גם, רק בשביל החוויה. תספרו לי קצת על החוויה שיש בשוק. הם באים לראות מה יש, להעביר את הזמן, לקניות. יש פה דברים נורא זולים, דברים שאי אפשר למצוא אותם בחנויות, ובטח לא במחירים שיש בחנויות, אז אני כמעט כל יום שישי פה. שאלה לסיום, אתם סומכים על הממשלה החדשה שתטפל ביוקר המחיה, ואיזה נקודה הכי חשובה שיטפלו ביוקר? בדלק, בדיור, בשאר המוצרים? בכל. אני חושבת שבכל, ואני מקווה מאוד שביבי יעשה מה שצריך. אני גם חושבת שצריך להוזיל הכל מהכל, אין שום דבר פה שהוא זול במדינה הזאת. תודה ושבת שלום.